מה זה מנהג ישראלי? עומר, מה זה מנהג ישראלי בשבילך? לירוק על הרצפה ברחוב. לילה? מה? לירוק על הרצפה ברחוב. כן, בגאלה. קלאסי, נו. לאכול חומוס, חומוס. אוקיי. אתה הולך על לגמרי. הטוב. למרות שאני לא אוכל חומוס, אתה אני לא לא אוהב אוהב? את זה. אתה לא אוהב? לא. טוב, גם אני לא, אבל אני זה קנדי, לגמרי נו. מנהג ישראלי. אוקיי. עוד משהו? עוד משהו? עולה לכם לראש? כאילו, הייתם בחו"ל, נכון? כן. מה זה איזשהו מנהג שחייבים להסביר? טובים לעשות להגיד. חופשת סקי. מה? ללכת לעשות חופשת סקי. חופשת סקי. זה ישראלי, להיות משחק אותה פלצני כזה, ללכת לעשות חופשת סקי. טוב, זה כולם, גם הצרפתים עושים. להגיד שיותר טוב בחו"ל ולהתלונן בחו"ל על הארץ. זה נכון, זה משהו ישראלי. מה זה בשבילכם תרבות ישראלית? סליחה, לא תרבות, מנהג ישראלית. מנהג? כן. חומוס. כן, חומוס של שישי. חומוס של שישי, קלאסי. אוקיי, נו. מה עוד? משהו קצת יותר עמוק אולי. יותר עמוק. שבסוף שבוע כולם רגועים, ואתה מרגיש שיש שינוי באווירה, אתה מרגיש שאתה יכול להירגע יותר, לשבת עם משפחה, עם חברים. נראה לי שבחו"ל זה פחות קורה, אבל בארץ לדעתי זה יותר. צפירות בכביש. סליחה. ספירות צפצופים וכביש. חד משמעית. מה עם לענות טלפונים באמצע? טלפונים, קלאסי. זה מנהג. אוקיי, מה עם מוזיקה, ריקודים, דברים כאלה? אם אתה חושב על מנהג שוודי, או מנהג, כאילו, מה שווה פה, כאילו, מה אפשר להגיד על ישראלים? ביחד, תמיד הכל קורה ביחד. אפשר להגיד כולם רואים את זה בתחת... בעיקר בחתונות, באירועים. אוקיי. זה מה שמייחד אותנו, אני חושב. כן. מהרבה מאוד תרבויות אחרות. מה, שמתייחדים כאילו סביב... כן, ביחד הזה. גם אפילו הכיף. מצב ביטחוני, כאילו שכולם נרתמים אם יש עכשיו איזה אירוע גדול במלחמה, אז כולם נרתמים, וחשובים, מבינים את המצב מאוד טוב. הספירות אחרות, כאילו, כן, בסדר. מסורת ישראלית כן. זה עם ישראל שנולד מהשורשים שלו ויש לו הרבה אפשרויות להיאחז בעץ שלו, אבל אם זה ייעלם לו המסורת כבר לא יישאר ישראלי ויהודי. זה מסורת, פסח, חגים, שבתות, יהודי, זה מה שנשאר לעם ישראל, זה מה שמאחד את כולם. מה זה תרבות ישראלית? זה תרבות חצופה. אוקיי, כמו? תני דוגמה, מה זה להיות חצופה? יש את האנשים שיוכלו להיות בשבילך ולהגן עליך מבלי שהם מכירים אותך. יש אנשים שבאמת חוצפנים ושיבואו ואתה יודע, ייכנסו לך וישאלו אותך שאלות על חשבון מה. כמו שאומרים, בתוך התחת שלך, כאילו, אוקיי. כן, אין בושה. אוקיי. ולפעמים זה טוב, זה לטוב ולרע. אוקיי. מה עוד? מאפיין של תרבות? או... ביחד, כולם ביחד. אוקיי. יש פה הרבה מתחים ומתיחות פוליטית. מה עם מנהג... סורי. אוקיי. תמשיכי, נו. לא, אם זה מלחמות, אז כולם ביחד מרגישים שהם ביחד. ומה עם מנהגים? ישראלים. אני לא דווקא... כל כך בקטע של מנהגים, אוקיי. אבל אני יכולה לראות על חברים שלי שזה מאוד... כשאני אומר המילה מנהג, זה יהדות בשבילך? כן. אוקיי. אין לי מנהגים בכלל. אני מאוקראינה ולא... זה לא מדבר? מה עם ראשון לינואר, איך קוראים לזה? נובגוד? נובגוד? גם לא. גם לא? אבל העץ כל כך יפה. אין. טוב, בסדר. מה זה מסורת ישראלית בשבילך? מה זה כאילו? מסורת ישראלית בשבילי זה יום שישי בערב, זה שבת בבוקר, זה חגים. תסביר לאנשים בחוץ שלא יודעים מה זה יום שישי בערב. שישי בערב, לשבת סביב השולחן, חברים, משפחה. אוכלים יחד, שותים משהו. אוכלים משהו מיוחד. איזה דאטה? מה אתם אוכלים? תוניס. אוקיי, מה אתם אוכלים בשבת? אוכלים קוסקוס. אוקיי. אם זה ארוחה עם חברים, סיפור אחר לגמרי. אוקיי. העיקר לשבת יחד, לצחוק, לשמוע איזה סיפור טוב, והחיים יפים. ומה שבת? כאילו, מה אתה עושה בשבת? שבת זה שקט.
אוקיי. שבת זה שקט או טיול ביער, לקטוף איזה פטריות בחורף, אוקיי. גז. דוגמה שלו, היה לו שאלה, מה המסורת בחתונה? מה עושים בחתונה? זה תלוי בחתונה. אוקיי. נגיד החתונות שאתה מכיר. חתונה שאני מכיר, אני התחתנתי ביער, הוא חתונה חברתית, רב, וחיים יפים. אוקיי, זהו. איזה מוזיקה? משהו? לא יודע. מוזיקת עולם, כל העולם. אוקיי. So, בשבילך, מה זה תרבות? סליחה. מה זה מסורת ישראלית? מסורת ישראלית או יהודית? זהו, ישראלית יותר, אבל בשבילך, יכול להיות אותו דבר או לא? אין הרבה מסורת, כישראלים אני חושב אין יותר מדי מסורת. אין יותר מדי מסורת? איך אומרים מסורת ברבים? ברבים. ברבים? מסורת. מסורת זה יאללה. מסורת. אוקיי. זה, היהדות מלאה במסורת, אבל לישראלים אז מה אתה עושה שזה מסורתי? שזה מסורתי, תלוי איך מתייחסים למסורת, אתה יודע, כאילו יש הרגלים, אבל מסורת? מסורת מתקשר לי לדת. אוקיי, אז מה אתה עושה? משהו של customs, behaviors, משהו ישראלי. חוף, פלאפל, אוקיי, תל אביב. נגיד חתונה. מה עושים בחתונה? חתונה פה זה כמו מסיבה. אוקיי. פחות יש דגש על חתונה. יש איזה ריקוד מסוים שעושים? לא. לא? אתם לא, איזה דת אתה? אני מרוקאי. אבל לא עושים משהו דווקא כזה? יש את החינה. החינה. מסורת, אבל זה מסורת שמגיעה מארצות ערב. אבל אתם עושים טחינה? טחינה. אתם עושים במשפחה שלכם? כן. אוקיי. אוקיי, אז מה המסורת הזה? שמישהו שלא מכיר? זה מסורת זאת מסיבת אירוסין בעצם. זהו, מזכירים אולם קטן, עושים איזה מסיבה קטנה, יש איזה טקס פרימיטיבי קצת. אתה לא אוהב, אני רואה, אתה לא בן אדם מסורתי. פחות, אני רואה. אוקיי, יש איזו מסורת חילוני. נגיד, אני אגיד לך למה אני שואל. בעולם הערבי הם אומרים שלישראלים אין מסורת, אין דבר כזה, אין culture, אין תרבות. הכל גנוב מהערבים, הכל. לפעמים זה נכון. אוקיי, אבל חייב להיות משהו ישראלי, לא? 50 שנה, 60 שנה, 70 שנה סך הכל. יש פה אוסף של אנשים מכל מיני מדינות, שכל אחד הביא את התרבות שלו, אני חושב. אני חושב שכך עוד זמן עד שיהיה ממש מסורת ישראלית ממש, אתה יודע, hardcore. You are a secular Israeli? Yes. You're not religious at all? No, I believe in God, but in my religion, in my secular way. Okay. What for you are Israeli traditions and customs? I think the holidays is Like what? Give an example. Rosh Hashanah, Passover, and Shavuot, and Yom Kippur, everything, Okay. and Shabbat itself is a tradition. Okay. So what do you do? What do you do? Explain what. In Rosh Hashanah, I meet with my family. We have a family dinner. Mm-hmm. It's like the old joke about the Jews that everybody tried to kill us, we failed, and we eat now to celebrate. So this is what we do. This is what I do in most of the holidays. And even in Purim, I drink a lot because they tried to kill us, we failed. Let's drink. So Rosh Hashanah, I meet with my family. I'm Ashkenazi, so I have a small family. That's it. And I just relax. I think also relaxing is a tradition in Judaism. Okay. Yeah. Is there anything particular Israeli in traditions? Like maybe not just Jewish, but also just Israeli. I think the way I practice it is the Israeli way, because we just light the candles and say the blessing, and that's it, and we eat and Oh, for celebrate. Shabbat you're talking about. For Shabbat and for Rosh Hashanah, and for Passover we do the first forward reading the Megillah, and then the Haggadah. The Haggadah. And when we eat, so I think it's the Israeli way, because I believe in the diaspora, it's really like you do all the rituals and you read all the blessings and everything. You do it quickly. Quickly and more social things and less traditional. Okay, so here, does your family have a tradition at Passover of doing something
about Passover, like talking about freedom, for example? No, we don't have. You don't have anything like My parents that? are divorced, so I do it every time in a different family, with a different side of the family, and we don't talk about freedom. No. Okay, because I've been in some We who do do keep that. the Agada, and then we just like having fun with the family and all the children, grandchildren, they are, yeah. Okay. מה זה מסורת ישראלית בשבילך? מסורת ישראלית בשבילי. אני כמובן, בתור יהודי, אני לא יכול לעשות הפרדה בין ישראלית ליהודית. שואלים אותי מה זה מסורת ישראלית, זה חייב להיות משהו שקשור ליהדות. כי הקשר שלנו בתור עם ישראל, מסורת ישראל, זה רק כל הקשר ליהדות. כי אנחנו רגילים להגיד ישראל, מה זה ישראל? ישראל זה שם של יעקב אבינו, אברהם, יצחק ויעקב, האבות שלנו. אז אנחנו אומרים מסורת ישראל זה בעצם מסורת של אבותינו, מסורת יעקב, אז זה מסורת יהודית. אז תן דוגמה למישהו בחו"ל שהוא לא יהודי, שיבין מה זה מסורת בשבילך. מסורת בשבילנו, הדבר הכי חשוב שלנו בעצם זה היום להנחיל לדורות הבאים, לילדים שלנו, את הדברים הכי חשובים והיסודיים של עם ישראל. זה מתן תורה, שקיבלנו את התורה, את כל הדברים החשובים שיש בזה, ובעצם את התורה הזאת שקיבלנו, ואת זה אנחנו צריכים להמשיך מדור לדור, וכדי שיהודי לפחות הוא ידע את המינימום, הוא ידע מה זה שמע ישראל, יקום בבוקר, הוא ידע להודות לקדוש ברוך הוא שהוא קם בבוקר, והוא ידע שמה שנמצא פה בעולם יש לו סיבה, ויש לו אחריות, וזה מסורת ישראל. מסורת ישראל זה לדעת מי אנחנו ומה התפקיד שלנו. כל אחד לפי המצב שלו, לפי החינוך שהוא קיבל, לפי מה שהוא יודע, אבל כל אחד תמיד יש לו משהו שהוא יכול להמשיך איתו. אבל תמיד צריך לזכור מה הבסיס שלנו. מהבסיס אנחנו תמיד יכולים להתקדם הלאה. זה בעיניי מסורת ישראל. Hey guys, if you want me to come to more crazy places like this to ask questions from you, help me get here by donating. Go down to the description below and make a donation. Thanks a lot.